הלו. מה קורה? לא הבנתי אותך עכשיו, אני לא מבין אותך באמת, אתה פרסמת כלב בפייסבוק, נכון? כן, פרסמתי את הכלב בפייסבוק. אז אני שואל שאלות רלוונטיות לכלב. איזה שאלות רלוונטיות? אתה שמעת מה אתה מדבר איתי? בטח, ברור. שאלתי אותך אם לכלב יש תעודה ממשרד התמ"ת. מה זה משרד התמ"ת, אחי? המשרד של הבגרויות, המשרד של הלימודים, של הזה שאומר אם הוא גזעי או לא גזעי. אח שלי הוא כלב גזעי, אין לי קצת מה לפני. ושילמת עליו אגרה או לא שילמת עליו אגרת הליכה ברחוב? אני לא שילם לך ברחוב. הבנתי אותך. תגיד לי, ואת הכלב עצמו, אין לו בעיה עם אורז עם קציצות, הוא אוכל או שהוא אוכל רק אוכל של כלבים? הוא אוכל הכל, אחי. הכל הוא אוכל, אין בעיה, במבה, צ'יפס, ביסלי, הוא אוכל הכל, אתה אומר מבחינתך. הכל. אני מביא לו הכל, אחי. אתה מביא לו הכל. הכל. הבנתי אותך, והוא רגיש, הכלב רגיש לתרופות, ללקטוז. מה פתאום, עכשיו, אתה ניסית לעשות לכלב חינה? אני לא שומע אותך, אדוני. למה שאני מנסה לעשות לכלב זה קעקוע חינה, אחי? קודם כל זה יפה לכלבים, אבל עזוב, זה כדי לבדוק אם הוא רגיש. לא ניסיתי לעשות אחי לבדוק אם הוא רגיש, כי אין לי מה לספר שטויות, אני אומר לך את האמת, אחי. הבנתי. אני מוכר אותו, אחי, כי אני לא יכול להחזיק אותו, זה הכל. ויש לו מד הליכה, כמה הכלב עשה? מה זה כמה הכלב עשה, אחי? זה אוטו? מה זאת אומרת, אחי? לא, אני באמת אומר לך. אחי, באתי אליך מהפייסבוק, הכלב שלי עכשיו הולך, יש לו מד הליכה, מחר בא קונה מישהו את הכלב שלי, אני אומר לו, שמע, הכלב עשה עכשיו 20,000 צעדים, צורך הדוגמה. וואלה, אחי, הכלב בטול, אחי, אני לא יודע אפילו כמה... הכלב עוד לא, אחי, עוד לא. יש לכלב פגיעה מסוימת ואתה לא אומר לי? איזה פגיעה? לא יודע, זה בצד אומר שיש לו פגיעה. ההוא שאיתך שם בטלפון. אתה יודע, אפילו צוחק איתך, אתה לא שומע? לא, אם הוא צוחק, אין בעיה. ותגיד לי, הכלב עצמו, אתה קנית לו בגדים, אתה יודע, של כלבים או שהוא רגיל ערום? תגיד לי, אתה צוחק איתי? אני לא צוחק, אני באמת אומר לך, אחי, היום יש לי פיטבול, אני מלביש אותו במותגים. אני לכלב שלי, אדוני, יש משקפיים ב-1,200 שקל. וואלה, עליי לא משקיע ככה, אחי, מה נגיד לך, אפשר להיות הבעלים שלך? וואלה, לא מחתן רגיל, אחי, אתה רוצה את המוזיקה. ומה המחיר האחרון שאתה דורש? בוא נרד לקרקעית. כמה רשמתי שם? אני לא שומע אותך. כמה רשמתי שם?